שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה קצת פעולות חשבון עם מטריצות הפיכות. בואו נתחיל. תחילה כמובן נזכר בהגדרות ובמשפטים שכבר ראינו. יש לי A מטריצה ריבועית, היא נקראת הפיכה, אם יש B, AB שווה BA שווה ל-I, B נקראת ההופכית של A, ומסמנים B שווה ל-A מינוס 1. הנה המשפטים שכבר ראינו. A הפיכה, אז יש רק הופכית אחת, A ריבועית הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה היא N, אם ורק אם משקולת שורות ל-I, וכדי למצוא את A מינוס 1, אנחנו משתמשים באלגוריתם של לקחת את A, להדביק את I, לדרג. כש-A הופכת ל-I, I הופכת ל-A מינוס 1. וכאמור, בשיעור הזה נראה כל מיני פעולות חשבון עם מטריצות הפיכות. בואו נצא לדרך. המשפט הראשון אומר שאם A מטריצה ריבועית מסדר n על n, אז אם A הפיכה, אז ההופכית של ההופכית זה המקור. A מינוס 1 מינוס 1 זה A. הגיוני לחלוטין. אבל בואו נראה הוכחה לזה. הנה ההוכחה. אנחנו יודעים ש-A הפיכה. מה זה אומר מבחינתנו? למשל, שיש את המטריצה A מינוס 1. לכן, A מינוס 1 כפול A שווה ל-A כפול A מינוס 1 שווה ל-I. אבל רגע, אם הנושא כאן הוא A מינוס 1, כתוב לי כאן ש-A מינוס 1 כפול משהו שווה למשהו כפול A מינוס 1 שווה ל-I. ולכן, אני מקבלת מזה ש-A מינוס 1 היא ההפיכה. ומיחידות ההופכית אני יודעת שההופכית של A מינוס 1 זה המשהו הזה שנמצא פה. כלומר, ההופכית של A מינוס 1 זו המטריצה שנמצאת כאן. כלומר, זאת המטריצה A. במילים אחרות, A מינוס 1 מינוס 1 זה פשוט A. וסיימנו את ההוכחה. הנה המשפט הבא. AB מטריצות ריבועיות מסדר n על n. אם AB הפיכות, אז גם A כפול B הפיכה. מכפלת מטריצות הפיכות היא הפיכה. ובנוסף, AB במינוס 1 שווה B מינוס 1 כפול A מינוס 1. שימו לב, אנחנו הופכים פה את הכיוונים. מוכר לכם? נכון, גם שהיה לנו שחלוף של מכפלה, הפכנו שם את הסדר. אז גם פה AB מינוס 1 זה B מינוס 1 כפול A מינוס 1. בואו נראה גם את ההוכחה של זה. אנחנו יודעים ש-A ו-B הפיכות, ולכן לכל אחת מהן יש הופכית. A מינוס 1 ו-B מינוס 1. יש מטריצות כאלה. אני יכולה להשתמש בהן כי הן קיימות. מה אני אעשה? בואו נעשה קצת חשבון. אני אקח את המטריצה AB, ואני אכפול אותה במטריצה B מינוס 1, A מינוס 1. מה יוצא מזה? אני יכולה להשתמש בחוק האסוציאטיבי, ולהזיז את הסוגריים, במקום שיהיו על AB ועל B מינוס 1, A מינוס 1, אני יכולה לשים את הסוגריים איפה שאני רוצה. איפה אני רוצה? נכון, על B, B מינוס 1. למה? כי B כפול B מינוס 1 זה I, ולכן מה שאני אקבל כאן, A כפול I כפול A מינוס 1, אבל את I לא צריך, זה A מינוס 1, שזה I. קיבלתי, AB כפול משהו שווה ל-I. מה נעשה עכשיו? נכון, נחשב את הכיוון ההפוך. עכשיו נכפול את AB משמאל, ב-B מינוס 1, A מינוס 1, מה נקבל? נעשה את אותו דבר בדיוק. חוק הקיבוץ אומר שאפשר להזיז את הסוגריים לאן שרוצים, מקבלים B מינוס 1 כפול A מינוס 1 כפול A, שזה תכף נכתוב פה I ו-B, ולכן מה יהיה לי? B מינוס 1 כפול I כפול B, את I לא צריך, B מינוס 1B, קיבלנו I. זהו, סיימנו. למה? לקחתי את AB, כפלתי באיזושהי מטריצה שיש כזו מטריצה, מימין ומשמאל, וקיבלתי את I. מה זה אומר לפי ההגדרה? לפי ההגדרה זה אומר ש-AB כפול משהו שווה למשהו כפול AB שווה ל-I, זה אומר AB הפיכה, וההופכית שלה, מיחידות ההופכית נקבל, שההופכית של AB, כלומר AB במינוס 1, זה המשהו שהשתמשנו פה, B מינוס 1 כפול A מינוס 1. זהו, סיימנו את ההוכחה. שואלים אותי פה, האם גם ההפך נכון? בואו נראה מה זה ההפך. אני יודעת ש-A כפול B הפיכה.
האם אז אני יודעת ש-A הפיכה וגם B הפיכה? מה אתם חושבים? אז התשובה לא בהכרח. הרי אם זה היה נכון, היינו מנסחים את זה, וזה לא הופיע. איך אני יודעת? AB הפיכה פירושו. AB מטריצה ריבועית. זכרו, כשאתם רואים את המילה הפיכה, מאחורי הקלעים מסתתר שיש לנו מטריצה ריבועית. להגיד ש-AB הפיכה פירושו להגיד שהמטריצה AB היא ריבועית. האם אוטומטית זה יגיד ש-A ו-B גם הן ריבועיות? ממש לא. יכול להיות ש-A ו-B לא ריבועיות. ואם הן לא יהיו ריבועיות, הן לא יהיו הפיכות. בואו נראה דוגמה לדבר הזה. הנה, A מטריצה לא ריבועית, ו-B מטריצה לא ריבועית. מה זה AB? A כפול B, תעשו את החשבון, תקבלו 1, 0, 0, 1. כלומר, A, B שווה ל-I, אבל I מטריצה הפיכה. ולכן A כפול B היא הפיכה. אבל A ו-B לבד הן לא ריבועיות, ולכן הן בטוח לא הפיכות. חייבים להיזהר פה. אתה שואל מה קורה אם שתיהן ריבועיות. כלומר, הפעם נתון מראש ש-A ו-B מטריצות ריבועיות. האם אז זה אומר שאם A-B הפיכה, גם A וגם B הפיכות? הפעם, אכן כן, והנה משפט 3. A-B מטריצות ריבועיות, ככה זה נתון. אם A-B הפיכה, אז גם A וגם B הפיכות. שימו לב, כשאני אומרת A ו-B הפיכות, אני אומרת שהן ריבועיות, ולכן A כפול B ריבועית, והיא יצאה הפיכה. אבל כשאני אומרת A-B הפיכה, האם זה אומר ש-A לבד ו-B לבד הפיכות? לא. אבל אם בכותרת כתוב לי ש-A ו-B ריבועיות, אז התשובה היא כן. A-B הפיכה, והיא התקבלה ממכפלה של ריבועיות, אז בהחלט גם A וגם B הפיכות. בואו נראה הוכחה. אני יודעת שהמטריצה AB היא בסדר n על n, כי גם A וגם B הן מטריצות n על n, ואני יודעת גם שהיא הפיכה, זה נתון. זה אומר שהמטריצה AB היא מדרגה n. מה אנחנו יודעים על דרגה של מכפלה? לפי משפט שראינו, אנחנו יודעים שהדרגה של AB מצד אחד שווה ל-n כי AB הפיכה, מצד שני הדרגה קטנה או שווה מהמינימום בין הדרגה של A לדרגה של B. אבל A ו-B הן מטריצות מסדר n על n, ולכן הדרגה של A ו-B שתיהן קטנה, הדרגות האלה קטנות או שוות מ-n. שימו לב מה קיבלנו פה. n קטן שווה מהמינימום של RA/RB, שקטן שווה מ-n. קיבלנו שהמינימום בין RA ל-RB חסום משני הצדדים על ידי n, ולכן מה זה אומר מבחינתנו? שהמינימום של RA ו-RB חייב להיות שווה ל-n. המספר הכי קטן שאפשר לראות כאן הוא n. אבל רגע, זכרו, המטריצות הן n על n. האם אפשר לראות משהו שהוא יותר מ-n? ברור שלא. ולכן אם המינימום הוא n, אין ברירה. גם RA וגם RB שוות ל-n. אם הדרגות שוות ל-n, אז המטריצות הפיכות. נכון, וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נסכם. אני עכשיו רושמת את משפט 2 ומשפט 3 כמשפט אם ורק אם. יש לי שתי מטריצות ריבועיות A ו-B מסדר n על n. אז A-B הפיכה, אם ורק אם, A וגם B הפיכות. וזכרו, ללא ההתחלה הזו ש-A ו-B ריבועיות, זה לא נכון לומר ש-A-B הפיכה, אם ורק אם, A וגם B הפיכות. כי כיוון אחד יהיה נכון, A הפיכה, B הפיכה, אז A-B הפיכה, אבל הכיוון A-B הפיכה גורר A לבד ו-B לבד הפיכות, לא יהיה נכון. אלא אם כן יש לי בכותרת, שאנחנו מדברים על מטריצות ריבועיות. אז למה לא ניסחנו מראש משפט אם ורק אם ונסגור עניין? אנחנו לא רוצים להוציא מכלל אפשרות לקבל מטריצה A-B הפיכה, כאשר A לבד ו-B לבד לא ריבועיות ולא הפיכות.
ולכן אנחנו מנסחים את זה כשתי טענות שונות. אבל אם מראש המטריצות ריבועיות, זה הופך להיות טענה אחת משותפת של אם ורק אם. הנה דוגמה. האם קיימת מטריצה B כך ש B כפול מטריצה שווה למטריצה? בואו ננתח את הסיטואציה הזו. אם המטריצה B קיימת, אז היא ריבועית מסדר 3 על 3. משהו כפול 3 על 3 נותן מטריצה 3 על 3, אז B צריכה להיות, אם היא קיימת, מסדר 3 על 3. מבחינת סדרים, מצאנו. הלאה. המטריצה באגף ימין היא הפיכה. איך אנחנו יודעים? היא משולשת עליונה, היא כבר מדורגת, ולכן אני רואה את הדרגה 3. מטריצה 3 על 3, מדרגה 3 היא הפיכה. לפי משפט 2, אם כפלתי שתי מטריצות, B ועוד אחת, וקיבלתי מטריצה הפיכה, ושתי המטריצות שלי, גם B וגם השנייה, ריבועיות, אין ברירה. אני חייבת לכפול מטריצות הפיכות. אבל רגע, אם אתם שמים לב, המטריצה פה זאת הדוגמנית. ומה אנחנו יודעים? נכון, הדוגמנית לא הפיכה, את באמת לא הפיכה. כן, אין מה לעשות. מה אתה עושה פה? אתה רודף אחריה. נחמד. אז אם הדוגמנית לא הפיכה, לא משנה איזה B תיקחו. מטריצה לא הפיכה כפול מטריצה אחרת, ולא משנה מה היא, לעולם לא תיתן מטריצה הפיכה. אנחנו כבר ראינו, לפי המשפט, שחייבים לכפול מטריצות הפיכות, כדי לקבל מטריצה הפיכה. שוב, כי אלה מטריצות ריבועיות. זהו, אז המטריצה B לא קיימת. הנה משפט 4. עכשיו, אם אתם זוכרים, היה לי מכפלה של שתי מטריצות הפיכות, היא הפיכה. והייתה לנו נוסחה להופכית. עכשיו, אנחנו ניישם את המשפט הזה עבור K מטריצות. אז הנה A1, A2 עד AK מטריצות כולן ריבועיות. A1, A2 עד AK הפיכות, אם ורק אם, A1 כפול A2 כפול AK הפיכה. הפעם אנחנו מראש מתחילים עם K מטריצות ריבועיות. ברגע שיש לי K מטריצות ריבועיות, אני יכולה להשתמש במשפט אם ורק אם. כל אחת הפיכה, אם ורק אם, המכפלה הפיכה. רגע, זה לא הכל. הנוסחה A1 כפול A2 כפול AK במינוס 1, אם אמרנו שהמכפלה הפיכה, ההופכית של המכפלה היא מכפלת ההפיכות, אבל זהירות, מהסוף להתחלה, AK במינוס 1 כפול A2 במינוס 1, A1 במינוס 1. מה שעשינו עם שתי מטריצות, אפשר לעשות עם כל כמות סופית של מטריצות הפיכות, עם K מטריצות הפיכות. כמובן שההוכחה תהיה באינדוקציה. אנחנו נוכיח בנפרד גם את העובדה שהמכפלה הפיכה, וגם שזאת הנוסחה שמתקבלת. אז בואו נתחיל מהוכחת העובדה שהמטריצה הזאת הפיכה, כי אם אני לא מוכיחה שהמטריצה היא הפיכה, בשום אופן אני לא אוכל לטעון A1 כפול A2 כפול AK בחזקת מינוס 1. זכרו, אסור לשים מינוס 1 על הראש של מטריצה, אם לא הראיתם, הוכחתם, טענתם שהיא הפיכה. אז קודם כל נוכיח שהיא הפיכה. אחרי זה נחשב את ההופכית. אז הנה, כמו שאמרנו, נעשה את זה באינדוקציה על K. בסיס האינדוקציה, K שווה ל-2, נקבל לפי משפט 2, שאם יש לי שתי מטריצות ריבועיות הפיכות, אז A1 כפול A2 גם היא הפיכה. עכשיו בהנחת האינדוקציה, אני לוקחת K מטריצות הפיכות, אז אני אניח שהמכפלה A1 כפול A2 כפול AK גם היא הפיכה. מה אנחנו רוצים להוכיח? הנה הוכחת האינדוקציה. צריך להוכיח שאם יש לי K ועוד 1 מטריצות הפיכות, אז המכפלה של K ועוד 1 מטריצות גם היא הפיכה. אז ההוכחה ממש פשוטה. בואו נכפול את כל המטריצות ביחד, A1, A2 עד AK ו-AK פלוס 1. שימו לב שלא במקרה שמתי את הסוגריים איפה ששמתי אותם. אני יודעת שזו מטריצה הפיכה מהנחת האינדוקציה. יש לי כאן K מטריצות, ועבור K מטריצות הנחת האינדוקציה עובדת.
אני יודעת ש-K ועוד 1 הפיכה כי נתון. נתון הרי שכל K ועוד 1 המטריצות הן הפיכות, לכן גם AK ועוד 1 הפיכה. אז עכשיו יש לי פה מכפלה של שתי מטריצות. האחת זאת מטריצת המכפלה פה עם השם הארוך, והמטריצה השנייה זה AK ועוד 1. ולכן, לפי משפט 2, מכפלה של שתי מטריצות גם היא הפיכה. רגע, הסוגריים פה מיותרות. פשוט נמחוק את הסוגריים ונקבל ש-A1, A2, AK, AK ועוד 1, המכפלה של כל K ועוד 1 המטריצות, גם היא הפיכה. סיימנו להוכיח את העובדה שמכפלת מטריצות הפיכות היא הפיכה. עכשיו ניגש להוכיח את הנוסחה. איך נוכיח את הנוסחה? ברור, גם את זה באינדוקציה. הנה הבסיס, כש-K שווה 2, יש לי שתי מטריצות, אנחנו כבר ראינו והוכחנו את זה במשפט 2. A1, A2 במינוס 1 שווה ל-A2 מינוס 1, A1 מינוס 1. הנה הנחת האינדוקציה, כשיש לי K מטריצות הפיכות, ההופכית של המכפלה זה מכפלת ההפיכות מהסוף להתחלה. מתחילים מהימנית ביותר ומסיימים בשמאלית ביותר. מה אנחנו רוצים להוכיח? את אותו דבר עבור K ועוד 1 מטריצות. רוצים להוכיח ש-A1, A2 עד AK מינוס ועוד 1 בחזקת מינוס 1 שווה מהסוף להתחלה מכפלת ההפיכות. טוב, אז בואו נעשה את זה. A1, A2, AK, AK ועוד 1 במינוס 1 שווה. מה אני אעשה עכשיו? נשים פה סוגריים. למה? אני יודעת לעבוד עם שתי מטריצות. את זה כבר עשינו במשפט 2. אז הנה מטריצה אחת, שוב יש לה שם ארוך, מה אכפת לנו? והנה המטריצה השנייה. בחזקת מינוס 1 לפי משפט 2, למה זה שווה? נכון, קודם הימנית, אחרי זה השמאלית. קודם AK ועוד 1 במינוס 1, ואחרי זה כל המכפלה הזאת במינוס 1. הנה היא. אבל רגע, למה שווה A1, A2 עד AK במינוס 1? בשביל זה יש לי את הנחת האינדוקציה. בואו נציב את הנחת האינדוקציה, זה פשוט לפתוח סוגריים מהסוף להתחלה. הנה. וכמובן, גם עכשיו, אנחנו לא זקוקים לסוגריים. מה קיבלנו? AK ועוד 1 מינוס 1, AK מינוס 1 כפול כפול A1 במינוס 1. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. סיימנו להוכיח גם את המכפלה וגם את הנוסחה. אם כך, מכפלה של K מטריצות הפיכות היא הפיכה, וכדי לפתוח סוגריים של המכפלה במינוס 1, כותבים את מכפלת ההפיכות מהסוף להתחלה. יש לנו פה שאלה. האם סכום של מטריצות הפיכות גם הוא הפיך? שאלה מעניינת. מה אתם חושבים? סכום, דרגות, אפשר להשתולל כמעט כמה שרוצים. אז לא בהכרח, והנה דוגמה. יש לי פה שתי מטריצות, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, מינוס 1, שתיהן הפיכות. איך אני יודעת? שתי שורות בלתי תלויות, דרגה 2, שתי שורות בלתי תלויות, דרגה 2, ולכן שתי מטריצות 2 על 2 מדרגה 2, הן הפיכות. עכשיו נחבר, טוב, קיבלנו מטריצה מדרגה 1, ולכן היא לא הפיכה. סכום הפיכות נתן מטריצה לא הפיכה. עוד שאלה, האם כפל בסקלר של מטריצה הפיכה היא מטריצה הפיכה? נחמד, שאלה מצוינת. טוב, רק אם הסקלר הוא לא 0 כמובן, הרי אם ניקח מטריצה ונכפול ב-0 נקבל מטריצת אפסים, ברור שהיא לא הפיכה. מה קורה אם הסקלר שונה מ-0? אכן כן. אם הסקלר שונה מ-0 נקבל מטריצה הפיכה. ויותר מזה, בואו תסתכלו. למה יהיה שווה אלפא A במינוס 1? שמים מינוס 1 גם על הסקלר וגם על המטריצה. אלפא מינוס 1, A מינוס 1. אבל אלפא זה סקלר. סקלר במינוס 1 זה 1 חלקי הסקלר, הרי הוא שונה מ-0. ולכן אני מקבלת 1 חלקי אלפא כפול A מינוס 1. איך אני יודעת שזה עובד? קחו את המטריצה אלפא A, כפלו ב-1 חלקי אלפא A מינוס 1, פעם מימין, פעם משמאל, ותראו שאתם מקבלים את I. למה אני אקבל את I? סקלר יכול לנוע לאן שאני רוצה, להביא את אלפא ליד 1 חלקי אלפא ולקבל 1, והכל מסתדר מאוד יפה. זהו, זאת הנוסחה שמקבלים במקרה הזה. סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.